לוקמיה מסוג AML היא סוג של סרטן הפוגע בדם ובמח העצם. המחלה מתאפיינת ביצירת יתר של תאי דם לבנים, לא בשלים, המכונים מיאלובלסטים או בלסטים לוקמיים. בשל גדילת יתר, תאים אלו מצטופפים במח העצם ומונעים ממנו לייצר תאי דם רגילים. מהם מה דרכי הטיפול במחלה ומהו העתיד לחולים? בסרטון הבא. בסרטון הקודם דיברנו על התסמינים ועל ההבחנה של לוקמיה מילואידית חריפה. הפעם נדבר על דרכי הטיפול. לפני שאני אדבר על הטיפול בלוקמיה מילואידית חריפה, אני רוצה להדגיש שהטיפול נגזר כתוצאה מהגדרת הסיכון של הלוקמיה. הטיפול בלוקמיה מילואידית חריפה מבוסס על טיפול כימותרפי. כל קבוצות הסיכון מקבלות בהתחלה טיפול זהה, בכימותרפיה לצורך השרעת הפוגה. מדובר על טיפול שניתן במשך שבעה ימים במסגרת אשפוז. הטיפול גורם להרס של תאי המחלה, אבל גם להרס של מוח העצם עצמו כולו. בהמשך החולה נשאר באשפוז עוד שבועיים שלושה עד להתאוששות של מוח העצם, בתקווה שמוח העצם שמתאושש הוא מוח העצם תקין. לאחר התאוששות מוח העצם, יש להמשיך בטיפול, מפני שהחולה עוד לא הבריא גם אם הושגה הפוגה. פירושו של דבר שאם נפסיק את הטיפול בשלב הזה, רוב הסיכויים שהמחלה תחזור. לכן, יש להוסיף עוד טיפולים. וכאן יש משמעות לאיזה קבוצת סיכון החולה נמצא. אם קבוצת הסיכון בה החולה נמצא היא גבוהה מאוד, הרי שרוב הסיכויים שהמחלה תחזור גם אם נוסיף טיפול כימותרפי רגיל. לכן חולים אלה צריכים לעבור השתלת מוח עצם מתורם. לעומת זה, אם החולה מוגדר כחולה בקבוצת סיכון נמוכה, ניתן להוסיף טיפולים כימותרפיים בלבד, ללא צורך בהשתלת מוח עצם, ורוב הסיכוי שבמקרים אלה החולה יבריא. סיכויי הריפוי בלוקמיה מלואידית חריפה הם תוצאה של הטיפול המבוסס על קבוצות הסיכון. בקבוצת סיכון נמוכה, יש סיכויי ריפוי של 50-60% אחוז ובלוקמיות מסוימות אפילו עד 80%. אחוז. לעומת זה, בקבוצת סיכון גבוהה, אחוזי הריפוי הם נמוכים מאוד ובאמצעות השתלת מוח עצם אפשר לשפר אותם. לכן החולים האלה בעצם חייבים לעבור השתלת מוח עצם. מזה כ-30 שנה לא חל שינוי גדול בטיפולים הכימותרפיים שניתנים לחולים לוקמיה מלואידית חריפה. מה שהשתנה הם הטיפול התומך שהוא טוב יותר, הטכנולוגיה של השתלות מוח עצם שמאפשרת ריפוי גבוה יותר, אבל בעצם הטיפול הכימותרפי הוא אותו טיפול כימותרפי. לאחרונה אנחנו עומדים בפתחה של פריצת דרך, בה תרופות ביולוגיות נכנסות לטיפול בחולים לוקמיה מילואידית חריפה. תרופות אלה מכוונות באופן ייחודי כנגד מנגנוני התפתחות של המחלה, וכתוצאה מכך תוצאות הטיפול יכולות להיות יעילות יותר עם פחות רעילות. אני מקווה שאנחנו כרופאים נוכל בעתיד הקרוב להכניס לשימוש תרופות אלה ועל ידי כך להביא ריפוי גבוה יותר ותקווה לחולים.